ניצה ואני אמא של טל, שנחטף לעזה בשביעי לאוקטובר מהממד בקיבוץ בארי, ביחד עם שבעה בני משפחה. אשתו עדי, הילדים נווה בן השמונה, יעל בת הארבע, שושן אמא של עדי, שרון דודה של עדי ובתם נועם. בעסקה הראשונה, אחרי 50 יום, שוחררו הנשים והילדים, וטל עדיין בעזה. כשאנשים שומעים את הסיפור שלי, אני שומעת יותר ויותר שאומרים, רק טל בעזה. לא, טל הוא לא רק, הוא ילד של אמא, הוא ילד שלי גם בגיל 39, והוא לא רק. טל שוהם עדיין בעזה. בתור אמא אני נאבקת כבר 273 ימים להצליח לנשום ולתפקד. עדי, אשתו של טל והילדים נווה ויעל לא יכולים להתחיל תהליך שיקום בלי טל ועד חזרתו הביתה. טל ו-119 חטופים נוספים כבר 273 יום בעזה. 273 יום. תחשבו כמה זה כפול 24 שעות, כפול 60 דקות בכל שעה, ותנסו לדמיין איך הם מחזיקים מעמד. מעדויות של חטופים שחזרו, שמענו על התנאים הקשים שחוו בשבי, על האוכל הדל שקיבלו, על ההתעללות הפיזית והנפשית שעברו, והסכנה היומיומית על חייהם. ביום ראשון נציין 9 חודשים לתחילת המלחמה ולחטיפה. בתשעה חודשים מתפתח תינוק ברחם אמו ונולד ילד חדש לעזה. במציאות שלנו 9 חודשים נשים, גברים וילדים מאבדים את חייהם. אנחנו האימהות מחכות ומצפות לשובם של יקרינו הביתה. באיזו מדינה אנחנו חיים? תמיד ידענו שהערך המוסרי העליון שלנו כישראלים וכיהודים היא לקדש את החיים ולא משאירים אף אחד מאחור. זו סכנה קיומית שלנו, של מדינת ישראל. הממשלה שלנו שחובתה לעשות הכל ולהגיע לעסקה לשחרור החטופים, מטרפדת פעם אחר פעם את המסע ומתן והאפשרות להגיע לעסקה. ביבי נתניהו, אני קוראת אליך בשם כל האימהות, האבות, האחים, הבנים של החטופים, הבנות של החטופים, תהיה אמיץ ותקבל את העסקה. אתה הובלת את עסקת נתניהו, תהיה אמיץ ותמשיך את התהליך. אחזר את כל החטופים הביתה, החיים לשיקום והחללים והנרצחים לקבורה. זו החובה המוסרית שלכם, וזה יהיה הניצחון היחידי והמוחלט שיגיע לעם ישראל. הניצחון היחידי. ועכשיו אני רוצה לומר כמה מילים לבן שלי. אנחנו שמענו מחטופים שחזרו, שהם ראו ושמעו קצת רדיו, אין לי מושג. אנחנו לא קיבלנו אינפורמציה על טל, אבל אני בכל זאת אנצל את ההזדמנות. טלטלוני שלי, אבא ואני והאחים שלך לא עוצרים לרגע. נסענו בעולם, טסנו לכל מדינה אפשרית. נפגשנו עם ביבי, נפגשנו עם גלנט, עם כל השרים שפתחו לפנינו את הדלת. חוץ מלהגיע פיזית אליך לעזה, שהלוואי והייתה אפשרות אבל אין, אנחנו עושים הכל. הדבר הראשון שחשוב לי שתדע, שעדי והילדים בבית. אחרי 50 יום הם חזרו. אנחנו משתדלים לשמור עליהם והם מחכים לך. שני הילדים מציירים כל יום ציור בשבילך. יולה מציירת אותך עם ידיים פסוקות כדי שכשתבואי פשוט תחבק אותך. אני מדמיינת את החיבוק והנשיקה שאני נותנת לך, ואני מבטיחה שכשתבוא אחרי כמה דקות שנהיה איתך ניתן לך להיות
עם עדי והילדים, לא נתפוס את המקום שלהם. טלטלוני, תשמור על החטופים שאיתך, תהיה חזק, אנחנו מתפללים ואנחנו יודעים שעוד מעט תהיה עסקה. עוד קצת, בבקשה תחזיק מעמד. וכמו שחברים של טל לימדו אותנו, אני מבקשת כל יום מכל אחד לעשות את התנועה הזאת, למשוך את החטופים אלינו הביתה. כמה שניות ביום, כל יום, זה יקרב אותם ויביא אותם הביתה. ותודה לכל מי שבא ותומך בנו משפחות החטופים.